כשמדברים על מטל של תקופת 2000 והלאה, אנשים שהפכו להיות מטליסטים בתקופת ה-80, בתקופת ה-90, הם לא כל כך מתחברים. ברוב המקרים הם לא כל כך מתחברים עם הלהקות של אותו תקופות או עם הג'אנרים שיצאו באותו תקופה. אבל מה לעשות? ככה זה החיים, ככה זה גם במטל, יש התקדמות. והיו ג'אנרים כמו הנו-מטל, שאנחנו לא נדבר על זה עכשיו בינתיים, ובעיקר עוד שתי ג'אנרים שהם קשורים עד איזשהו שלב, ביניהם המטל קור מצד אחד, והניו וייב אוף אמריקן מטל מהצד השני. ופה אני אגיד את האלבומים שאני הכי אוהב מאותם ג'אנרים, אפילו שאני לא כל כך אוהד של, לא של המטל קור מצד אחד, ולא של הניו וייב אוף אמריקן מטל. אוקיי. אני מתחיל מהלהקה הכי אהובה שלי, מאותה קבוצה, Lamb of God, והאלבום שלהם, Sacrament. אוקיי, מבחינתי זה האלבום הכי טוב שלהם, מאוד מושפע על ידי פנטרה, הוא מאוד גרובי, אבל זה אלבום בשכבו במעלה. ואני ממשיך מאוד אלבום, של להקה שבאותם ימים חשבו שהם יהפכו להיות הממשיכים של מטאליקה, ואני מדבר על להקת טריוויו, ודווקא את האלבום The Crusade, שבאלבום הזה דווקא הם היו פחות מטלקור. פה אני אדבר על עוד להקה מגרמניה, שדווקא קידמו את המטלקור לפני שאפילו היה מושג של מטלקור. אפשר להגיד שהם אבות המטל קור, מהראשונים, דווקא מגרמניה ולא מארצות הברית, Heaven Shall Burn, והאלבום שלהם אדיגון. ממשיך עם להקה שזה יותר נחשבת New Wave of American Metal, אוקיי, very groovy, מאוד groovy, גם מושפעים מהפרס או מפנטרה, Chimera, והאלבום האחרון שלהם, אם אני לא טועה, Resurrection. ועכשיו אנחנו מדברים על המנהיגים של המטל קור, יש אלה שאומרים שזה אבות המטל קור, קיל סוויץ אנד גייטס, אם אני אומר את זה נכון, והאלבום שלהם, Alive or Just Breathing. אלו פתחו את הדלת לכל המודה של המטל קור, האלבום הזה דווקא. אם אנחנו ממשיכים עם המטל קור, מארצות הברית, Shadows Fall, The War Within, אני לא יודע מה קרה עם סדוש פול, הם ממשיכים היום, לא ממשיכים, הם כמעט נעלמו. ועוד להקה שהיה לה המון בעיות, בגלל למבסיס, אז הילי דיינק, סדוס אר סקיוריטי. גם אלבום מאוד טוב. עוד להקה מהמטל קור, אבל הם מושפעים גם מהפרס, מארצות הברית, הנרף, ואלבום השלישי שלהם, In the Eyes of Fire. מה לעשות, המטל קור גם קשור יותר לארצות הברית, לא רק, אבל שם רוב הלהקות הטובות יצאו. והנה עכשיו אנחנו מדברים על להקה שהפכה להיות יותר מיינסטרים עם השמנים, היום אי אפשר להגדיר אותם לא בדיוק מטל קור, אבל גם אם התחילו מושפעים מהמטל קור, אפשר להגדיר אותם יותר אולי בתמונה היותר גדולה של מה שנקרא The New Wave of American Metal, ואני מדבר על להקת Avenged Sevenfold והאלבום שלהם Nightmare, שזה מבחינתי האלבום הכי טוב שלהם. אוקיי, וזה לא רק בגלל שפורטנוי ניגן פה את הדראמס. כמובן יש גם כל הסיפור של המסקוט של Avenged Sevenfold, שלקחו את זה כאילו כל המלחמה שלהם עם Overkill, עם הלהקת של פרס Overkill. סיפור בפני עצמו, ואני מסיים עם עוד להקה מאוד מיוחדת של מטל קור, אבל שנלקו גם דברים מהגותיק, גם דברים מהסימפוניק בלק מטל עד איזשהו שלב, הם הפסיקו להתקיים, ולא משמן הם עוד פעם התחברו, ואני מדבר על להקת בליטינג פרו, והאלבום שלהם, This is Love, This is Murderous, זה גם אלבום מאוד מאוד טוב. אלו הלהקות שפחות או יותר והאלבומים, שאני יותר מתחבר מהמטל קור והניו וייב אוף אמריקן מטל, אבל אין מה לעשות, אני לא כל כך בדיוק בתוך הסקנה הזאת. בכל אופן, מירושלים, מישראל, סטי מטל וסטי חבי.